אז אני רוצה להזמין את נעמי אביב, שהיא יוצרת עצמאית, לומדה לימודים קלאסיים, פילוסופיה, קולנוע וטלוויזיה באוניברסיטת תל אביב, החלה דרכה כעיתונאית תרבות, כעורכת וכמבקרת אמנות. מאז 1990 היא יוצרת עצמאית, פרילנס, אמנות עכשווית, פרסמה מאמרים רבים על אמנים ואמנות, עוסקת בהוראה במכללת ספיר וגם פה בתוכנית של הטכניון, מנחה סיורים, בגלריות ובמוזיאונים, והיא זוכה פרס האוצר שנת 2001 מטעם שרת התרבות והספורט. טוב, שלום ותודה לכל מי שהגיע ליום עיון הזה, שנראה לי שהוא באמת פוגש איזשהו מומנטום שכולנו שותפים לו, איזושהי תחושה שהגיע הזמן לברר בינינו לבין עצמנו, בינינו לבין עמיתנו וקולגות אחרות, מה בעצם אנחנו עושים בתחום הזה, איך אנחנו עושים את זה, מה האופציות שעומדות לרשותנו, ובאמת שאלות של אוטונומיה וחירות למיניהם. כשאנחנו שואלים, בזמן האחרון אנחנו שואלים הרבה מהי בעצם עוצרות, אנחנו בדרך כלל רוצים קודם כל לדעת מה ההבדל בין עוצרות לבין עשיית תערוכות במובן המקובל, הפופולרי, שאתם לא אחת נתגלים בו, למשל במבואות של תיאטרון, בכל מיני חללים לא יהודיים שבהם מתקיימות תערוכות שפורסות כמובן את מבעים של אנשים שונים בתחומים שונים, תערוכה לבין, זאת אומרת, יש סוג כזה נפוץ של תערוכה כאמרגנות, כן, כהפקה, כארגון, כחיבור בין כמה דברים, ותלייה שלהם, קישוטים של הקירות בכניסה לכל מיני מבנים תרבותיים. וזה לגמרי דבר שונה מתערוכה שהיא עצורה, ככה נקרא לזה, כן? תערוכה שעברה איזושהי פריזמה אוצרותית, לא דומה לתערוכה שמוצגת בפויה של תיאטרון, ואנחנו חולפים על פניה ומתייחסים אליה כאל דקורציה של הפויה, ולא כאל גוף עבודות שמייצרות או מציעות איזשהו שיח אודות היחסים ביניהם לבין עצמם, בינם לבין החלל. לגבי השאלה באמת של חופש, אני מניחה שאנשים יתמקדו בשאלה בסוגיה הזאת וירחיבו אותה. אני רק יכולה לומר להיות לא מקורית ולומר אינטואיטיבית כמובן, שהעוצר בסוגיה הזאת של חופש הוא כבול בעצם לחירות של האומן. הוא מחויב, נאמן אמרנו פה, לחירות שלו, לאוטונומיה שלו, לצורך והיכולת שלו להביע את המבע הפרטי שלו. עכשיו, ברגע שעוצר כבול לאומן, אז מיד אנחנו כביכול ביטרנו על החופש של העוצר. יש בזה משהו, אבל בתוך מה שנדמה כמערכת יחסים כבולה של העוצר אל האומן והמחויבות של העוצר, לתווך את החירות של האומן הזו, לשמור עליה, להגן עליה בוודאי. השאלה אם לעוצר, מעבר לזה, השאלה אם לעוצר יש איזושהי חירות, האם עוצרות היא אכן עצמאית, או האם עוצרות היא באמת חופשית, זה גם עניין של, זה עניין של גישה, של attitude, של תפיסת עולם וחוויה קיומית בסיסית של כל אדם ואדם. אתה יכול להיות עוצר עצמאי במובן הטרמינולוגיה של מס הכנסה, שאתה לא מקבל משכורת מאף אחד, ואתה יכול להיות עוצר עצמאי במסגרת עבודתך בתוך מוסד וקבילותך למערכות היררכיות כאלה ואחרות. זאת אומרת, זה עניין של גישה אישית ותפיסה מקצועית או עצמית. יכול לעבוד במפעל, בשיטת סרט נע, לברירת תפוחי אדמה ולהיות עצמאי או חופשי באופן סובייקטיבי כמובן. אבל פה גם עמדתי באמת על העניין של הצורך להגן על החירות האומנותית באשר היא, לאפשר אותה, לאפשר לה להתקיים בכל מקום
רק יועיל לקלוט אותה. זה נראה לי נקודה מאוד מאוד חשובה. אבל אני באמת בזמן האחרון, בעיקר מאז שאני מלמדת עוצרות פה, וגם קצת בספיר, מרגישה שזה הרגע, זה רגע מחייב לרפלקסיות על התחום, על המקצוע. מחייב מבחינת התלמידים שלי, שהם יושבים פה כולם, חלקם. המאמצים הרבים להגדרת עוצרות ולבירור המושג הזה לא מייתרים את הדיון הזה בוודאי, להפך, הם רק מצדיקים את המפגש הזה שלנו היום כדי לדון בשאלה מהי בעצם עוצרות והאם היא עצמאית ומתי היא עצמאית ואיזה תנאים היא עצמאית ומתי היא בכל זאת כבולה ולא עצמאית. השאלה של נאמנות היא עצמה, גם כן שמעיין העלתה, היא מעניינת מאוד. אותי באופן אישי, כשהיא דיברה על זה, אני נזכרתי בתערוכה שעשיתי בשנה שעברה, שנקראת נאו-ברבריזם, שהתמה שלה הייתה בגידה, בגידת האוצרים בתוך האומנות, לא בגידה באומנות, אלא בגידה בתוך האומנות, באמצעות המעשה הפואטי, רטוריקות שונות של בגידה שאומנים מבצעים בתוך האומנות שהם מציעים לנו לראות. זה מאוד עניין אותי על רקע, כמובן, ההצעות של ליברמן לחוק חדש שבו אנחנו נצטרך להישבע אמונים למדינה, גם אם אנחנו נצטרך לבגוד בעצמנו עדיין. ערבים או ישראלים יהודים צריכים להישבע נאמנות, וזה חוק שכל כך זעזע את כולנו, אני חושבת, ההצעה, האפשרות הזאת, למרות שבאמריקה, אגב, אנשים נשבעים אמון, נאמנות למדינה, זה לא משהו חדש שהוא המציא. אבל עדיין בשבילנו זה נשמע כמו זעזוע מוח אפשרי, ובכלל התפרעות לא רציונלית, וזה הוביל אותי לנסות לאסוף יחד, לכנס עבודות, כ-20 אומנים שעבודותיהם, בעבודותיהם או עבודותיהם מייצגות בגידה במובנים ספציפיים שעליהם דיברתי אפרופו התערוכה ההיא. אני לא ארחיב כי אני לא רוצה לדבר על התערוכה ההיא בכלל, רק להזכיר שכנגד נאמנות תמיד, כשנאמנות היא סימפטום של בגידה, או בגידה היא סימפטום של נאמנות, אחד של השני, אי אפשר להפריד ביניהם. ומעניין ששני הביטויים עולים ביחד בהקשר הזה, ואין ספק שאפשר לרדת לעומק העניין ולחזור עם פנינים. טלי, לשמחתי הרבה, כשבדברי הפתיחה שלה, היא כבר דיברה על עוצרות פואטית, ונורא כיף, כי זה נשמע טבעי ומובן מאליו, מה שאני בחודש האחרון מתאמצת לחשוב מה משמעותו, מה משמעותה של עוצרות פואטית, או מהי האופציה הפואטית שעומדת בפני העוצר העצמאי. יצא ש... בניסיונות שלי לחשוב על זה, קודם כל, הנקודת מוצא הזאת שבכלל זאת פואטיקה, לא סוגה אומנותית, אבל איזושהי צורה אומנותית בסופו של דבר. נתחיל את זה אחרת. אני יודעת שאנחנו מדברים הרבה על גיבוש תמה, בחירה, סלקציה, מיון, צירופים. ובניית הקשר כלב ליבה של פעולת האוצרות, כן? בחירה, צירוף ובניית הקשר. אנחנו מקדישים המון לזווית של המאמר, של הכתיבה, ועד כדי כך שאנחנו משתכנעים שמקצוע האוצרות בעצם כל כולו הוא מקצוע של כתיבה בעצם. ואנחנו שוכחים את כל הפעולות הקטנות האלה שבזמן שאנחנו בהמולת הכתיבה והחיים עסוקים בלבחור עוד ועוד ולמיין ואחר כך להתחיל לבנות את הצירופים, כל הדברים האלה נבנים בתודעתנו
בעודנו עסוקים בכתיבה, באיסוף, בהפקה, בכל התחומים האלה. אנחנו לא שמים לב שבעצם היבט נורא נורא משמעותי של האוצרות, ואני לא יודעת אם הוא הכי משמעותי, ודאי לא פחות משמעותי מכתיבת המאמר, זה מה קורה בעצם בחלל הצוגה עצמו. מה קורה כשחלל הצוגה פוגש את סך העבודות שנאספו וכונסו יחדיו כדי לשמש ביחד איזה מבע פואטי בתור תערוכה. מה קורה לזה? מה קורה בחלל הצוגה? מה עושה שם האוצר? זה דבר שפחות מדברים עליו, אולי זה מובן מאליו, שאתה מגיע לחלל צוגה אחרי שעשית בחירה וסלקציה, ושם אתה פשוט עושה את מה שאפשר לעשות. שם אני רוצה להיכנס לנישה הזאת של מה קורה בחלל הצוגה, על המפגש של הדברים ושלך כאוצר עם חלל הצוגה, מה זה עצמו מייצר, איזה סוגים של יחסים, איזה זיקות, איזה מתחים. ומצאתי את עצמי חושבת על, מתוך קנאה כמובן, בהגדרות, תראו, גם את תורת הספרות מתאמצים להגדיר כל השנים, זה לא שתורת האוצרות היא דבר שהוא מקופח. מאוד קשה להגדיר תורות פואטיות כאלה ואחרות, וגם אוצרות זה מאוד קשה, אבל אני רציתי להתייחס אל ה... באמת על מה קורה בפועל, איך עושים תערוכה בפועל בתוך חלל הצוגה, ושם אני מצאתי את עצמי מקנה בתורת הספרות, בתיאוריות של הפורמליסט הרוסי רומן יעקובסון, ואיך שהוא מגדיר את הלשון התקשורתית בכלל ואת הלשון הפואטית הנעלה מבין כל הלשונות התקשורתיים, איך הוא מציע אפילו נוסחאות לכתיבה או לדיבור פואטי, הוא פורט את זה לפרוטות, וזה פשוט מרתק לקרוא ולעבור על זה. ובהשראתו של רומן יעקובסון וההצעה שלו בבלשנות ופואטיקה, ליצורה של הבאה פואטית, איך ומה, התחלתי לחשוב על האוצרות ולהשוות בין הנוסחאות שהוא מציע, וראיתי שזה ממש עובד נהדר, זאת אומרת, שאנחנו יכולים בשקט להגדיר את האוצרות או את האופציה האוצרותית העצמאית כאוצרות פואטית. בניית תבנית אוצרותית היא צורה אמנותית בה נעשה שימוש בתכונותיהן האסתטיות של האובייקטים האמנותיים מבלי לפגוע במשמעויות התמטיות או העיוניות התמונות בכל אובייקט. כל העסק הזה של הריקוד טנגו המעודן הזה בין המחויבות שלך להיות נאמן למה שהאומן רצה להגיד, למה שהעבודה יכולה להגיד, אתה כל הזמן באיזה מין ריקוד כזה מאוד רגיש, מאוד מעדין, מאוד מלאכה של איזונים קטנים כל הזמן בין רגישויות שונות, וכמובן הקפדה לשמור על על המבע החופשי של האמנות עצמה. הצבת תערוכה עשויה להקרין תחבולות ציוריות, פיגורטיביות, וכן שלל טכניקות רטוריות או דרמטיות שאינן נפוצות בכל תבנית סוגתית, אלא בתערוכה של עוצר שבוחר באופציה הפואטית. לרשותו של העוצר כבר עומדות סך היצירות מהן הוא מבקש לבנות תערוכה או עולם וחלל הצוגה. כנקודת פתיחה להצבה אפקטיבית של עבודות בכל חלל צוגה, כן, יש לי איזה מין דימוי כזה ש... העבודות הגיעו לחלל, אתה נמצא שם, ועכשיו אתה, דבר ראשון שאתה עושה עם עצמך. אני יודעת שיש כאלה שבונים מודלים, חצי שנה קודם, תמי קצפרים, אני עושה מודלים מדויקים, מקטים מדויקים, אני לא שייכת לסוג הזה, אני לא עושה מקטים. אני באה לחלל, וכשכל הדברים בפנים בבלגן, אני ניגשת לדלת, לסף החלל, לסף המקום שבו אני הולכת להציג את התערוכה, פשוט עומדת שם כמה דקות, ומדמיינת מה יהיה הרגע, מה יהיה הדבר שאותו אני אפגוש קודם כל, לפני הכל, מה יהיה הדבר הראשון שאני אראה, ואליו אני מתחילה להגיב, קצת כמו ב-action painting, כן? אתה פותר את הדבר הראשון, את הנקודה הראשונה שאיתה אתה פותח, שבה, שאיתה אתה מתחיל את הצבא, ומשם זה מתחיל מסע ומתן, שיג ושיח בין הדברים לבין החלל, בין הקירות, הרצפה, התקרה, האובייקט,
הצופה שכל הזמן נמצא בתודעה של האוצר כמובן, כי הוא תוך כדי זה שהוא מקים את התערוכה, מציב אותה, הוא כל הזמן קשוב וצמוד לנקודת מבט של הצופה, בדרך כלל הצופה המבולבל שנכנס לחלל צוגה, ודבר ראשון רוצה לדעת מאיפה מתחילים, מאיפה לא מתחילים, איך הולכים, באיזה סדר, מימין, משמאל, איך ניגשים, קודם לפסלים או קודם לתמונות, לאן בדיוק לפנות. השיח האוצרותי הזה שמתקיים בזמן ההצבה של העבודות, לדעתי שם הוא תומן בחובו פוטנציאל להגדרות שונות של הפואטיקה של האוצרות. אתה יכול לחשוב על מושגים פשוטים כמו משקל, חריזה, תקבולות, אסוננס, דיסוננס, דגשים, התאמות, אליטרציות. אתה יכול ליצור חרוזים. קיר מתחרז עם קיר, או תמונה מתחרזת עם תמונה, או מבנה של כמה מערך של תמונות על קיר אחד כבית קצר בתוך שיר עם שוליים רחבים משני הצדדים. אתה לא חייב לחלק את כל הקיר לחלקים שווים ולמדוד רווחים שווים בין התמונות לבין מה שיש לך בסך הכל, אלא אתה יכול ממש להתייחס אל הקירות או אל החלל כאל דף שבו אתם כותבים את השירה שלכם במבנה או תבנית כזאת או אחרת. וזה פותח כל כך הרבה אפשרויות. אתה פשוט, ברגע שאתה נכנס ויש לך את האפשרות הזאת לדבר עם התאמות, עם הדגשות, עם צלילים, עם משקלים, עם ריתמוס, אתה פשוט מתחיל להחיות את הדבר הזה, את התערוכה, להפוך אותה למשהו אורגני, למשהו שהוא דינמי, למשהו שבונה שיח מתוך, או לשדה סמנטי, שדה של סימנים, שמדברים אחד עם השני, ושהצופה מסתובב בתוך השדה הסמנטי הדחוס במשמעויות מכל הסוגים. פונטיות, ויזואליות, הקשריות תודעתיות, ולא, פשוט אתה... אני אמשיך. השירה היא מיטב המילים ומיטב סדרן. ככה אמר סמואל טיילור קולריג', המשורר הרומנטיקן האנגלי. השירה היא מיטב המילים ומיטב סדרן. אנחנו בקלות יכולים לחשוב על... איך אנחנו חיים עם השירה הזאת ביחס לתערוכה, כן? גם לאצור חלל או אובייקטים בתוך חלל, זה להציב אותם במיטב סדרן. את מיטב העבודות אחרי שבחרת במיטב סדרן. כמובן שמיטב סדרן יכול להיות כל מיני דברים. ומי שקצת ראה את הערוכות שלי יודע שאני אמנם... פועלת מתוך איזושהי, בוא נגיד, חשיבה פואטית כזאת או אחרת. אני לא יודעת לחשוב אחרת על חלל ועל הנחה של דברים בתוכו, אבל גם נוטה לרוב לשבור את התבניות, אם נדמה שמתחילות להיבצר תבניות, אז גם לשבור אותן תמיד. ולהפך, ולפעמים להציע כאמירה אוצרותית, כמבע רצוי מבחינת האוצר, דווקא בדיסאוריינטציה מוחלטת, זאת אומרת, או בקקופוניה, או באיזה מין שירה דדאיסטית שבה הדברים עולים אחד על השני, מפריעים אחד על השני, יוצרים מצב שבו לצופה דווקא לא נוח אף פעם, כי הוא לא בטוח שהוא מסתכל על הדבר הנכון בזמן הנכון ולפי הסדר הנכון, והוא מותקף בגירויים מכל כך הרבה כיוונים, שבאמת הוא מאבד את החוש כיוון ואת האוריינטציה. לפעמים זה בדיוק יכולה להיות מטרתה של אוצרות מסוימת, ליצור מצב של דיסאוריינטציה, שהצופה עצמו ייכנס לחלל ויהיה נבוך. ויהיה מבולבל, ולא ידע מה קודם, מה משקף, זה ייצוג של המציאות בצורה כזאת או אחרת, כן, זה תמיד חשוב. כן, אני אקרא לכם קצת מה שרעיונות של הפורמליסט רומן יעקובסון, ונראה איך זה מתחבר לנו לנושא של אוצרות פואטית.
כי הבעיה של היחסים בין מילים ועולם היא לא נוגעת רק לאמנות הלשונית או לתקשורת, היא כל סוגי המבע האפשריים עומדת על הדבר הזה. אז לאוצרות, כמו ללשון, יש תפקיד תקשורתי. לזוג, גם לזוג, יש מערכת סימנים או אמצעים המבטאים רעיונות חוץ טקסטואליים שהופכים תערוכות מסוימות לטקסט מלוכד וקוהרנטי. ולפיכך, ניתן להשוות את שפת האוצרות עם הלשון, עם הכתב, עם שפת החרשים אילמים, עם הפולחנים הסמליים, עם גינוני הנימוס, עם הדרגות הצבאיות וכן הלאה. ברור כי מבין כל מערכות הסימנים המקבילות, החשובה ביותר היא הלשון, שכן היא לא רק מאפשרת ומגדירה, אלא גם משקפת את התרבות. לא פעם הפעלה של פרקטיקה אוצרותית בחלל נתון מזמינה לקוראה מבעד למושגים בלשניים, עד כה לפי הבלשן השוויצרי סוסיר, למעשה, אבל אני אחר כך חוזרת ליעקובסון, כי אני לא מצאתי אצל סוסיר את מה שמצאתי אצל יעקובסון, וזה את האפשרות הפואטית. למשל, כאלו המגדירים את הלשון כחומר המעצב את המחשבות ואת הרעיונות, אוקיי, כמדיום שמתווך וכל זה. הבלשן הפורמליסט הרוסי, רומן יעקובסון, מנה שישה רכיבים הקשורים בתקשורת הלשונית. השדר, לא הייתי צריכה לכתוב את זה על הקיר, אבל אתם תזכרו, זה שישה דברים, שהם ממש נוסחה לאוצרות או לתערוכה. השדר, שזה המסר והטון, השדר הוא קורא למסר ולטון. ברור שיש איזשהו מסר ויש איזשהו טון או טמפרמנט. יש מוען, שאומנם אנחנו יודעים שהאוצר הוא סוג של מוען אחד, אבל מי שמתווך אותו זה, זאת אומרת שהאמן הוא המוען, אבל מי שמתווך אותו בכל זאת זה האוצר, ומי שמייצר את השדר התקשורתי הזה בחלל, מי שמאבד או משייף אותו הוא האוצר. אז יש השדר, המוען, הנמען שהוא הצופה, צינור התקשורת, לפי יעקובסון, שזה חלל התצוגה. צינור התקשורת זה הצורה או המבנה שבו התקשורת מעוברת. זה יכול להיות, תחשבו על שיר או על פרוזה. אז צינור התקשורת הוא חלל הצוגה. הצופן, לפי יעקובסון, זה המפתח או כללי הביטוי או האמצעים החזותיים המאפשרים לצופה לפענח את המסר. זה נורא חשוב, הצופן. הצופן זה המפתח וההקשר, שזה המציאות החזותית והחוץ חזותית שבתוכה פועלת התערוכה. כל יצור של תערוכה נשען עליהם. אני חוזרת על השישה דברים האלה, השדר, המוען, צינור התקשורת, הצופן, ההקשר. כל אלה הם ששת המרכיבים, לפי יעקובסון, של תקשורת לשונית, והם המרכיבים שאנחנו באים, יכולים להציב במקומם את הפעולה האוצרותית. אני רוצה, אם נשארו לי 5 דקות, אז אני בעצם מעדיפה, במקום להמשיך ולקרוא ולדלות מפה דברים, כן, יש פה כמה דברים לא רעים, אבל אני לא אקרא את הכל. אני מצטער, זה ממש מוקדם לי עדיין כנראה לדבר, אבל הייתי רוצה להקרין סרט שגיליתי אתמול של מישהו שתיעד מנקודת מבט סובייקטיבית את התערוכה, את אחת התערוכות שעשיתי בשנה שעברה, את נאו-ברבריזם שהזכרתי בהתחלה, דווקא כנגד האפשרות הפואטית, את האפשרות של הפואטיקה של דיסאוריינטציה וקקופוניה מוחלטת.